סופרים ספירת העומר בלילה עם ברכה, בבוקר אחרי התפילה סופרים בלי ברכה למי שלא, מי ששכח, מי שלא זכר, גם מי שזכר, שיספור עוד במה יש. רק יש הבדל ביניהם. בלילה שאנחנו סופרים, אז השליח ציבור שהוא סופר מכוון לא להוציא את הקהל ידי חובה. למה? כי אם הוא יכוון להוציא אותם ידי חובה והם יכוונו לצאת, לא יכולים אחר כך לברך. לעומת זאת, בבוקר כשהחזן אומר, היום כך וכך לעומר, הוא מכוון להוציא את האנשים את הקומה. אבל בדרך כלל אנשים לא אומרים איתו. ואם לא, לא ספרו אתמול בלילה, אז אם הוא לא מכוון להוציא כמו שבלילה הוא לא כיוון להוציא, זה לא יועיל להם, זה לא עכשיו ספירה, אבל אם הוא מכוון להוציא אותם, והם אפילו רק שומעים. הם מבחינתם כאילו ספרו, ויכולים להמשיך אחר כך לספור בברכה. אז נשים לב להבדל הזה, שבין הספירה בלילה לספירה ביום של השליח ציבור, שזה בלי כוונה להוציא, ובבוקר עם כוונה להוציא, ברוך התנאי לעולם, אמן ואמן.